תכנסי מהר שלא יראו אותי. כן, באמת עדיף. אז מה, ברלו? איך אתה מרגיש עם הגוף החדש וזה? מול, חשקים. כל הזמן. אני עוד חוקר את זה. רציתי רק שתדע שאם אתה צריך עזרה, אז אני בשמחה לעזור עם חשקים. כן, רובו. רוצה לעזור? יש לי איך? אני יכול לחשוב על דרך. I would like to help. את יכולה להגיד לי כמה זמן לוקח לי לעשות 100 שקיפות צמיחה? לא. אבל אני אשמח לעזור עם משהו אחר. מאוד.